טיפ מספר 5, עמידה מול מצלמה, התקשורת הבלתי מילולית, או בשמה השני, שפת הגוף. איך המסר שלנו עובר? אז אנחנו מדברים הרבה על המסר, על מה אנחנו רוצים לומר, אבל אם אנחנו יודעים שבעצם 90% מורכב בעצם מדברים אחרים, לא רק מימה, מורכב מאיך אנחנו מעבירים את המסר שלנו, איך אנחנו עומדים, איך אנחנו מסתכלים, על הכתפיים, על העיניים, על הידיים, בעצם מה אנחנו משדרים. אז איך אנחנו מתאמנים על זה? אנחנו חושבים מה אנחנו עושים עם הידיים שלנו. האם אנחנו מחביאים את הידיים מאחורה, עומדים בצורה סגורה, בצורה מאיימת, בצורה לא נינוחה, או שאנחנו מדברים בידיים פתוחות. מה אנחנו עושים עם הידיים? ידיים יכולות להעצים את המסר או לשדר חוסר ביטחון. ידיים יכולות להביע זלזול או עניין. הכל אנחנו יכולים לבחור. כתפיים, העמידה, כל הדברים האלה יוצרים אצל הצד השני, שפה זה הצופה, את התחושה כלפינו. האם הוא ירגיש כלפינו נעימות, רצון לעבוד איתנו, או להפך, סגירות וריחוק? האם הוא יתפוס אותנו כמומחים? חשוב להבין איך אנחנו מעבירים את המסר. חשוב לא פחות, וכמו שאמרתי, יותר מהמסר. והחשוב ביותר, אם אני מצליחה ליצור בין המסר לבין שפת הגוף והתקשורת הבלתי מילולית, הלימה, אז המסר יעבור בצורה הטובה ביותר. שילוב בין המה לאיך, במוח של מישהו מולנו, יפסיק את התוצאות הטובות ביותר. אז טיפ מספר 5, שפת גוף פתוחה, מעצימה ובהלימה למסר. להתראות.